באותה תקופה שבארץ ההשפעה במוזיקה הישראלית הייתה השפעה רוסית בעיקר, אתה הבאת פה אמירה מוזיקלית אחרת, שונה לגמרי. הקצה השני של אירופה, ההשפעה הספרדית, מהפלמנקו. ואין טבלאו שאני לא הייתי בו, ושמעתי וזה משך אותי. הדבר הבולט היחידי היה, זה שאתה גם רואה ריקוד, גם שומע גיטרה, ולאחר מכן אני עובד היום עם להקת קומפס. של מיכל נתן. ומה שעניין אותי זה הריקוד והגיטרה שמלווה את הריקוד, ולמעשה הריקוד הוא דיבור, הדיבור רע. פלמנקו זה בעצם שלושת המרכיבים האלה הולכים במקביל, השירה, הריקוד והגיטרה. וכל אחד במסלול שלו וכולם מתאימים ביחד. כולם מתאימים ביחד. זה כל היופי. וזה אני חיפשתי את השלמות. ניגנתי פלמנקו כל כך הרבה, בלי ללמוד. אני לא למדתי גיטרה מעולם, אבל זה משך אותי. עצם... האוטודידקט, אוקיי. אחר כך שלקחתי את הספר של לורקה, רומנסרו, איתנו, עם רפאל אליאז, ושם הוא מסביר מה זה הסגליה. כן. וזה הצעקה שנובעת מפה. כן, הקנטגונדו. הקנטגונדו. וזה הצעקה שפורצת קדימה ומביאה את הכאב, את הצער, את החלום, את כל מה שיש בתכונות בן אדם שהוא רוצה להביע את עצמו. ולמה הצעקה? אז כמו שהיהודים צועקים, אוי גוואלד, אוי גוואלד, הם צועקים עוד דיו. דיוס מיו, דיוס מיו. אז זה מה שמשך אותך בפלמנקו, הקיצוניות הזאת מהדרמטי ביותר לשמח ביותר. בדיוק. הקונטרסט הוא מאוד גדול בפלמנקו. יש את הסיגריה. לא, ליק לוי, אחיו של אושיק לוי, האיש, הזמר, השריונים יצאו בחריקת שרשרת, ובאותה חריקה עדינה, אתה, יחד עם בלדי אוליאר, תלכו לאיזה מנוחה קצרה, ותשובו אלינו עוד מעט. בבקשה. בואו נשתה קפה, בואו. יש פה כמה בנות נחמדות. אתה רואה, זה בן אדם. טוב, לוליק, אז תגיד לי בימים אלו, מה אתה עושה? אני מופיע... עם אורי הרפז, עוד חבורת צעירים, רק אתמול הופעתי בהיכל האמנויות בהרצליה, הופעתי בירושלים, ואנחנו שרים את שנות ה-50. יפה, יפה. נוסטלגיה, לשנות ה-50. אני שר את השריונים יצאו, מסמר קטן, אחר כך אני עושה מחווה לבני ברמן, ושרים כמה מהשירים שלו. ואתמול היה מלא אלף איש. לוליק, אני מאחל לך עוד הרבה שנים של עשייה ויצירה, כן. והרבה הופעות. תודה רבה. שתהיה בריא ושכולנו נהנה מהשירה שלך עוד הרבה זמן. קיבלתי גם פרס על שם אריק איינשטיין. כל הכבוד, כל הכבוד. ברכות. יפה מאוד, לוליק.